הייתי צריך לשנות כיוון, לעבוד במשהו אחר. רציתי ללמוד מקצוע שאני יכול גם ליהנות ממנו וגם להרוויח ממנו. מקצוע מעניין, מקצוע יצירתי. זה מקצוע נהדר. הנדסאי מוסמך יכול לתכנן בתים של עד 4 קומות. אני מכיר את האנשים, אני מרגיש אותם. אני מתכנן להם את הבית שיתאים להם. זה סיפוק עצום. אני ממליץ מאוד על מכללת אורט הנדסאים. הם מעשיים יותר, תכלס. הם נתנו לי את הביטחון, לעבוד, להקים עסק, להצליח. זה הרבה בזכותם. מנור אדריכלים. תמיד רציתי עסק עצמאי משלי. זו הגשמת חלום. אני בונה בעיקר בתים פרטיים, וילות. העבודות שלי הם הפרסום הכי טוב שלי. אני מאוד מרוצה מהקריירה השנייה שלי. דרך המקצוע הזה הסתדרתי בחיים. זה מקצוע מגוון, יצירתי ומתגמל. זאת הייתה החלטה נכונה בזמן הנכון.